שלום, אני רוצה להציג את סופיה ברזילי ממעגן מיכאל, שתספר לנו קצת על החוויות שלה. סופיה היא מלווה רוחנית, אישה מיוחדת, מתקשרת, אשר את עבודת הדוקטורט שלה עשתה על נושא של תקשור. לאחרונה סופיה פרסמה ספר, גם עניינו בנושא של תקשור, אף פעם לא לבד, תקשור כחיבור רוחני להתפתחות וצמיחה. עם פרוץ המלחמה, סופיה הקימה קבוצות אור שתפקידן להתכוונות תודעתית על מנת לשנות את המצב כך שיבוא על עם ישראל המון חמלה, המון אהבה, שיהיו דברים טובים. זה לא רק על ישראל, אבל ברגע שזה יבוא על ישראל, אז זה גם יבוא על כל העולם. אז סופיה תדבר בעניין של הבחירה, למעשה אולי הבחירה האישית שיש לכל אחד במרחב הפנימי שלו, וצופיה, במה שלך. אז תודה רבה יוסף, ואני שמחה להיות פה, ואני אומר שהשמחה שלי היא כפולה, מכיוון שהנושא של הבחירה, מעבר לזה שהוא נושא אוניברסלי ומשמעותי ומשפיע על עולם שלם, הוא בעיקר נושא אישי. הוא בעיקר נושא אישי ונושא חשוב בתוך הקיום השוטף שלנו בתוך החיים. אז אם מוקד העניין שלנו זה הנוכחות שלנו פה בעולם, והאתגר המרכזי זו הבחירה. אז ירדנו לתוך הכוכב מתוך שכחה מוחלטת מי אנחנו ומה אנחנו. וכל מסע ההתפתחות שלנו הוא על מנת לגלות מי אנחנו. על מנת לגלות מי אנחנו, אנחנו צריכים לבחור מי אנחנו. ולכן תודעה בוחרת אדם ועולם, זה הנושא של השיח שלי היום איתך, והוא בא להדגיש כמה דברים שאני אדבר עליהם היום. הדבר הראשון זה שבחירה והתפתחות שזורים ביחד. הדבר הנוסף הוא שהבחירה על פניו היא נתונה לכולנו, אבל באמת באמת מעטים מאיתנו באמת בוחרים, וזה מאוד חשוב לומר את זה. ופה אני רוצה לגלות הרבה מהתובנות שאני רכשתי לאורך החיים, איך אנחנו יכולים באמת לבחור ולא להיות נתונים בתוך השעבוד של המקובל, הידוע, ומה שהוא נראה לי כרצוי בתוך העולם, או רוצים ממני בתוך העולם. אז באמת החלק הזה יהיה מאוד חשוב. החלק אחד זה לספר על המחקרי מוח שנעשו, ומגלים לנו מי זאת שבוחרת בתוך העולם הזה, ואיך אני יכולה לפתח את הקישור ואת את המודולה שנמצאת במוח והיא נתונה לנו על מנת להיות יותר ויותר בוחרת. ובסוף בסוף, אם תישארו, אני אתן כמה טיפים וטכניקות מעולם הבודהיזם, מעולם המיינדפולנס ומעולם הרוחניות ומהתקשורים שקיבלתי, איך אנחנו יכולים לבחור באופן מיטיב. אז נתחיל מזה שכמו שאמרנו, אדם ועולם קשורים קשר הדוק, ולכן אם אני אפתח את עצמי ואבדע לבחור נכון, גם העולם שלי יהיה עולם טוב ומיטיב בהתאם לבחירות שלי. אפשר להגיד בצורה הפוכה, שאם אנחנו מסתכלים על העולם היום, אנחנו מבינים היטב מהם הבחירות של בני האדם בכללי. ופה כדאי לעשות את השיפט ולדעת איך הבחירה נתונה לנו ולא משהו שהוא בהתניה אוטומטית למה שכולם עושים. אז קודם כל אני רוצה להתחיל בשלוש בחירות משמעותיות שהן כמו קפיצה קוונטית שהיו בחיי. זאת אומרת, שלוש בחירות שאני עשיתי בחיי שהיו מאוד משמעותיות והקפיצו אותי קומה בהבנה ובחיים עצמם. אז בסביבות גיל 36 היה לי משבר גדול, ואני אגיד בקצרה שעולמי התנפץ. ומה שחשבתי שהוא יציב וחזק היה כאוס מוחלט, והרגשתי שהאדמה פערה את פיה ואני בפנים. ובתוך תהליך ההתפתחות שלי הבנתי משהו מאוד חשוב בתהליך הבחירה. עברתי מאשמה
להם עשו לי, הם שתו לי בגללם, הם לא רוצים אותי, הוא לא אוהב אותי, ללקחת אחריות אישית ולעשות הבנה עמוקה, לעשות הבנה עמוקה, לא רק להבין הבנה עמוקה, לעשות את ההבנה העמוקה של החיים שלי כדי להבין מי אני ומה אני בתוך העולם. וזה התחיל תהליך שבעקבותיו נפתחו לי עולמות שלמים משם. בחירה שנייה הייתה לעזוב מקום עבודה מסודר, ולעזוב פנסיה וחופשות וכל מה שזה אומר, ולהיות מובטלת מתוך ידיעה ברורה שאני הולכת אחר הקריאה של צו הלב שלי. על זה אני אפרט יותר מאוחר, כדאי להישאר. והשלישית והכי קשה, שערכה כמה שנים טובות והייתה אחרונה, הייתה הסכמה לפרסם את ספר הדוקטורט שלי, כי הבנתי שאת ספר הדוקטורט שעסק בקריאה,